מיליוני מאמרים, פרקים מספרים ודוחות כנסים מרוכזים במאגרי מידע רב-תחומיים או נושאיים. את רוב החומרים נוכל למצוא בחיפוש הבסיסי בקטלוג, אבל חלקם יופיעו רק כאשר נבצע חיפוש במאגרי המידע עצמם. לדוגמה, אם נרצה למצוא שאלונים במאגר ארגון הפסיכולוגים האמריקאי PsycTest, נצטרך לפתוח את המאגר עצמו. איך נגיע אל המאגרים? אם אנחנו מכירים את שם המאגר, אפשר לחפש אותו בקטלוג ולפתוח אותו. אם אנחנו מעוניינים למצוא מאגרי מידע לפי תחום מסוים, נקליק על חיפוש מאגרי מידע ונבחר בקטגוריה הרצויה. לדוגמה, רשימה של מאגרי מידע בלימודי יהדות, או רשימה של מאגרי מידע בקרימינולוגיה. החיפוש במאגרי המידע חשוב לא רק במקרים בהם החומרים לא מופיעים בחיפוש הבסיסי. חיפוש בממשק של מאגרי המידע מאפשר לנו גם לבצע שאילתות מורכבות יותר מאלו שניתן לבצע בקטלוג. בחיפוש במפתח חיפה נוכל לבצע סינון של תוצאות החיפוש גם לפי השיוך המוסדי של כותבי המאמרים, או לפי מילות המפתח של המאגר. בפלטפורמת החיפוש PsycNet נוכל להקליד מילות מפתח, ואחר כך לסנן את התוצאות לפי קבוצות אוכלוסייה, גילאים, שיטת המחקר ועוד. קטגוריות סינון נוספות ויצירת שאילתות מורכבות מתאפשרות בדרך כלל רק בממשקים של מאגרי המידע עצמם. ולכן במקרים מסוימים נשלים את תהליך מציאת החומרים לעבודה רק אחרי שנחפש גם במאגרי המידע הרלוונטיים. עומד לרשותנו שפע עצום ומגוון של חומרים. את רובם נוכל למצוא בחיפוש הבסיסי בקטלוג. את יתר החומרים נמצא במאגרי מידע או במקורות שאינם זמינים מיידית למשתמשי האוניברסיטה העברית. צוות הספרנים עומד לרשותכם וישמח לעזור לכם בכל שאלה. בהצלחה.